לפני התיקון, יש לנו פה שבר במדרגה, שבר רציני. זה הפלטות שאמורים להידבק על הטרצו. במדרגה לא סטנדרטית, די גדולה. אוקיי? אז זה לפני החיפוי של המדרגה, אחר כך נראה את אחרי החיפוי. תודה ונשתמע, ונראה בסוף את העבודה. התיקון של המדרגה, הנה החיפוי, זה נראה טוב, אפשר כבר לדרוך. אפילו נראה דומה. מעולה. תודה. Bye.